מבט אל השמיים. בנשיפה כפיפה קדימה דרך המרכז, רגל שמאל מצטרפת, בטן חזקה, כל הגוף כמקשה אחת. בשנים האחרונות יוגה היא בעצם מאוד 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 פופולרית. אולי תסביר לנו קודם כל מה זה יוגה בכלל. יוגה היא ידע מאוד מאוד עתיק, בין כמה אלפי שנים שהגיע אלינו מהודו. היוגה בנויה בעצם מתרגול פיזי, שזה התנועות שאנחנו מתרגלים, קודים מוסריים, תרגילי ריכוז ותרגילי נשימה. מה שבעצם מאוד מאוד בולט ביוגה זה השילוב של גוף ונפש. מה, אלה תנוחות שמחכות אחר חיות ועצמים? בדיוק. היוגים העתיקים היו מן הסתם בטבע והסתכלו על כל מה שסבב אותם. אז לדוגמה יש לנו את תנוחת העץ, וירקשסנה, ואנחנו יכולות, כן, בדיוק, להדגים אותו, משתרשות אל רגל אחת, אוספות את הרגל השנייה. הידיים במרכז הלב. כן, אנחנו מנסות להיות יציבות כמו עץ. זאת תנוחת העץ, היא משלבת המון המון דברים, משלבת ריכוז ושיווי משקל וכוח ברגל העמידה ופתיחה של בית החזה. יש לנו תנוחה שנקראת קפוטסנה, תנוחת היונה. היונה בעצם, התפקיד שלה היא לפתוח את מפרקי הירך. אנחנו היוגים אומרים שבאזור האגן שלנו, זה אזור שמצטברים בו המון המון כעסים ופחדים. פחדים של הישרדות. ובעצם כשאנחנו לאט לאט פותחים את המפרקים, נפתחים גם הרבה דברים ברמה הנפשית. לאיזה סוגי אנשים בכלל מתאימה יוגה? אנשים בריאים לחלוטין, באמת במגוון גילאים, גברים ונשים. יש אנשים שמגיעים עם בעיות גב. אני עובדת עם אנשים בצורה פרטנית שמחלימים מסרטן. עם נשים שסובלות מטיפולי פוריות, וכמובן, עם אוכלוסייה מדהימה שהיא אנשים בהיריון. שמה? איך באמת נשים בהיריון יכולות לעשות את כל התנוחות? זה טוב להן? קודם כל זה מצוין, אפשר להתחיל את היוגה בכל שלב של ההיריון. אפשר לעשות הכל, גם אני עד חודש 9, כמה ימים לפני הלידה תרגלתי גם עמידות ראש. זאת אומרת, מי שתרגל לפני יכול להמשיך לתרגל גם בזמן ההיריון. שהעובר לא יצא מהגיל. אבל יש כמובן 3 דברים שאנחנו לא עושים בזמן ההיריון. אנחנו לא עוצרים נשימה, לעולם, לא רוצים להביא את העובר למצב שלא מקבל חמצן באופן סדיר, בוודאי. אנחנו לא עושות פיתולים לבטן, אנחנו לא רוצות לעשות שום מתיחה. לדוגמה, אם יש לנו תנוחה כזאת, אנחנו לא נעשה אותה בהיריון, אנחנו נעשה אותה הפוכה, פתוחה, פיתול פתוח, וכמובן לא נשכב על הבטן. בעצם פרט לזה, באמת הכל פתוח. מה לגבי נשים אחרי לידה, איך זה עובד? היוגה תעשה להם מאוד טוב. אפשר בדרך כלל אחרי 6 שבועות, וכמובן רק אחרי בדיקת רופא, כדי לראות שהכל המערכת תקינה, שאין דימומים. ואז בעצם לאט לאט אנחנו מחזירות את הגוף למצב הרגיל שלו. אנחנו עובדות המון על חיזוק של כל הסוגרים הפנימיים. אנחנו מתחילות לשלב תרגול של שרירי בטן. הבטן אחרי לידה יש לה איזו נטייה לא להקשיב לנו. יש איזו תחושה שממש כאילו אין שליטה על שרירי הבטן, ממש. וזה לוקח כמה חודשים למצוא את האיסוף הזה. אפילו היום יש בייבי יוגה שהולכים עם התינוק ביחד, נכון? אנחנו כמובן עם התינוקות, מגיל 6 שבועות, לתרגל ביחד עם התינוק. אנחנו יכולות להדגים את תנוחת הסירה, שהיא עובדת על שרירי הבטן. בעצם היוגה, מה שנפלא בה, שהיא מתאימה לכל בן אדם, בכל גיל ובכל מצב גופני. כי בעצם היום, במאה ה-21, כולנו סובלים מאיזשהו חיים מאוד מאוד מתוחים ולחוצים, בעיקר. עכשיו, יש מושג בפסיכולוגיה שנקרא להילחם או לברוח. ואם בעבר הייתה סכנה, המון דם זורם אל השרירים הגדולים שלנו ברגליים ובידיים, המון דם זורם אל הלב ואל המוח, כשהסכנה חולפת, הכל אמור לחזור לקדמותו. עכשיו, הדם הזה, העודף, נלקח ממערכות מאוד חשובות, כמו מערכת העיכול ומערכת הרבייה. ואנחנו לא סתם נתקלים היום בהמון בעיות בתחום הפוריות. כי בעצם רוב האנשים נשארים במצב המתח הזה ולא חוזרים עם הגוף שלהם למצב הניטרלי. אז בשיעורי היוגה אנחנו שמים המון דגש על הרפיה ארוכה ומרגיעה, ובעצם במהלך כל השיעור אנחנו מביאים את הגוף ואת המוח לרגיעה
ובאמת יוצאים משהו בתחושה כללית מדהימה. טוב, תודה רבה, נסיים. כדאי לנסות. כדאי בהחלט. תודה רבה, תודה לכם.